שנולד ילד, קיבלו תאריכים. כאילו הוא עלה גיל הפרישה. לא, לא שנולד ילד. נשים על סף גיל פרישה, קיבלו כבר עדכון מאגף כוח אדם שהן פורשות בתאריך X על פי החוק שעוד לא נכנס. אנחנו נעשה, נדב, אנחנו, אמרתי לי יעל. או, אמא שלך שתהיה בריאה, הצילה את המצב. נו, זה חמור ביותר. זה היה חמור. אז הראית את זה לשר? הוא לא מצליח להיפגש איתו. מה אמא שלך? דנים על חוק ההסדרה. טוב. אני מאוד מבקש, נדב, אני מבקש, באמת צריך לעשות את זה בהסכמה, זה לא דבר של מה בכך. אני מבקש לדבר. ממש חמור, מה שנדב אמר ממש חמור על אמא שלו. כן, אבל זה מה שאמרתי. לא, פשוט לא סופרים אותנו. כל מה שקורה, כן, זה כאילו כבר קרה. נכון. והרכבת דוהרת קדימה. בכלל, למה אנחנו מכנסים את הוועדה הזאת? אם אימא של נדב מקבלת הודעה שהיא פורשת ל-63. ועוד אימא של נדב. ואימא של נדב. זה לא פורשת, זה לא מקבלת, לא זכאית לקצבת זקנה. לא זכאית. אפילו אם היא פורשת. זה המועד הראשון לזכאות לפי החוק, והיום היא לא משלמת. קיבלו איזה שם. אני בעד שזה 62. לא, אבל אנחנו לא מקיימים את הדיון הזה עכשיו. לא מקיימים את הדיון הזה. עוד מעט יבקשו איתנו לפרוש בגיל 80. רגע, אבל שנייה, אבל אנחנו... בוא. מה שאתה אומר זה בסדר. דוד, מה שאתה אומר זה בסדר, לא רלוונטי לדיון הזה. דוד, אתה צודק. הדיון הזה לא על המהות. ואתה צודק בעיקר, כי נשים שרוצות להמשיך לעבוד, יכולות להמשיך לעבוד. יכולות. ואגב, עובדות יותר ויותר, אבל לא אמורים להכריח את הנשים המסכנות ביותר להמשיך ולשאת בעול.